קורה חברים, מה קורה אנשים? כאן בנד, בנד אבן חן. בפינה שלי, בפינה השקטה. כמו שאני מדליק את הסיגר לפני שבת. יושב לי. עכשיו אני אדליק איזה פייפ או משהו. כאן אנחנו בירושלים, עיר הקודש תיבנה ותיכונה. לקראת שבת. שבת המלכה. הנה היא באה. מה שלומכם? תרשמו לערוץ, תעשו לייק. איך אתם מבלים את הקיץ? איך אתם שורדים את החום הזה? המשגע. האמת קשה להיות ממש בחוץ. ממש חם. אבל כאן נחמד, כאילו. יש פה איזה פינה כזאת שקטה. יותר יפה עם המצלמה. אתם יושבים בחוץ ככה. עם הפייפ, סיגריה, סיגר. מה עם הגרס שלכם? לא יודע מה שאתם אוהבים. בא לי להיות עכשיו. יש מצב בקפריסין, ביוון, כמו שהיינו לפני שנתיים. או בצפת, יש לי איזה צימר שם. ממש, ממש אוהב. בבית האומנים, בצפת, ממש ממליץ עליכם. יש שם ג'קוזי, יש שם בריכה. לא ככה סתם לשבת עם המשפחה, עם האישה, עם הילדים, על איזה דשא, בתל אביב, בירושלים, בארץ, בכל מקום בעולם. ספרו איך אתם בתגובות. דברו איתי. סתם חשבתי לעשות איזה סרטון ככה לפני שבת.